אני מאמר, לא, אני לא מאמר, אני קובע, שאתה כרגע לא חושב לא על כחול, לא על צהוב ולא על לבן. אם צדקתי, וברור שצדקתי, אני רוצה שתגיד לכולם, חבר'ה, הוא צודק. חבר'ה, הוא צודק. יפה, עכשיו איך אני, רגע, עכשיו איך אני יודע דבר כזה? כי כל בן אדם שהיית מבקש ממנו לחשוב על צבע, כולם לא בוחרים את הצבע שהם רוצים, הם בוחרים את הצבע במיקום שדווקא אין סיכוי שאני אדע. מה שאומר שכולם אומרים, בטח הראשון והשני, אף אחד לא בוחר, דווקא אנחנו נבחר אותם. אז זה או אדום או ירוק, תסתכל עליי. תחזור לכם מה שאומר לך, תגיד אדום. אדום. תגיד ירוק. ירוק. תגיד אדום. אדום. תגיד ירוק. ירוק. אוקיי. אני מקיף בעיגול צבע אחד. מה הצבע שאתה חושב עליו? אדום. 1-0 לי, אתם יכולים קצת כפיים, כן? עכשיו אתם אומרים, נו, בסדר, 1-5, כל הדאווין בשביל זה. הדבר הבא שננסה לעשות זה להוציא את השם של המישהו או המישהי שנמצאים אצלך בראש. אז דבר ראשון, אני מנסה לצמצם אפשרויות. אני שואל אותך שאלות, אתה לא עונה, פוקר פייס. אוקיי. תסתכל עליי. עומר, השם שיש לך בראש זה שם של מישהו, השם שיש לך בראש זה שם של מישהי, השם שיש לך בראש זה שם של מישהו, השם שיש לך בראש זה שם של מישהי, השם שיש לך, הבנתי. השם שיש לך בראש זה שם של מישהי. אני צודק? לא. אז זה מישהו, אין בעיה, אחלה. בדיחה, בדיחה, חברים. פוקר פייס, בדיחה, בדיחה. אף אחד לא יתעסק איתי. תסתכל עליי, תגיד את האלף בית בקול רם, קדימה. אלף בית ג' ד' ד' ו' ז'. עצור. מההתחלה? אלף בית ג' ד' ד' ו' ז'. ראיתם את הגבה הימין? יש ו', נכון? כן. כן, אוקיי. מההתחלה. אוקיי, אוקיי. פוקר פייס. תן לי את זה. קדימה. אלף בית ג' ד' ד' ו' ז' ח' ט' י' כ' ל' מ' נ' ס' ח' פ' צ' ק' ר' ש' ת'. ק' ר' ש' ת'. יש שין. כן. אוקיי. תסתכל עליי. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', ח', ל', מ', נ', ס', ח', פ', צ', ק', ר', ש', ת', ק', ר', ש', ת'. אוקיי, תגיד לי, מה הוא בשבילך? חבר הכי טוב. חבר הכי טוב, איך קוראים לו? אושרי. אז יהיה אושרי. אושרי, אל תתלהב בבית עכשיו, זה יאללה. עכשיו, בואו ננסה, נגיד, לך יש שם בראש שראית בזה, ולך יש שם בראש, יופי. כשאני אומר שלוש, תכן אומרות בכל רם את השם שאתן חושבות עליו. 1, 2, 3, גלעד. מה ישראל, אדלו, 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 אחד ולומר המנימה.